אנחנו אומרים שלום ובוקר טוב לגיל אורלי, מנטור להצלחה כלכלית, ומפתח תוכנית סוד הכסף, שיסביר לנו מה אומר המושג הון סמוי, ואיך הוא קשור לאפשרות שלנו להגיע לדירה או לנכס, גם אם אנחנו במינוס, גם אם זה בהונג קונג. לי יש הון סמוי. כן? כן, לא יודע, הוא סמוי. לא פגשתי אותו? הוא נעלם מעיניי, אני עוד לא הכרתי אותו. טוב, גיל, בדיוק על זה אני רוצה לדבר. אז בוא נתחיל עם זה. אז לא נדבר על נכסים כאלה, על נכסים שאפילו מישהו באוברדרפט יכול לקנות לעצמו, משהו יותר מעשי אלינו. ואולי אני אקדים איזשהו משהו. בדרך כלל כשאני מדבר על השקעות, זה מבהיל את רוב האנשים. אני רוצה להגיד למה אני מדבר על זה. אני מדבר על זה מסיבה פשוטה. אני חושב שכל אדם שהוא לא בעל נכסים היום במציאות הכלכלית של היום הוא בסכנה כלכלית מסוימת, והסיבה היא פשוטה. העלייה דרמטית בתוחלת החיים, וראינו ספורטאים בני 90, זה מדגים לנו את העלייה בתוחלת החיים. חוסר היציבות תעסוקתית, הרפואה היקרה, מחייבת כל בן אדם להתחיל לחשוב האם אני יכול להרשות לעצמי להיות תלוי רק בתלוש השכר, וכאן אני עובר במהירות לזוג צעיר, לא כל כך צעיר, 35, 6, שמגיעים אליי עם 3 ילדים ואוברדרפט, ותוך פחות מ3 חודשים הם קונים דירה ב-600,000 שקלים ברמלה, אגב, באזור של פינוי-בינוי. והסיפור של הרכישה הוא סיפור שמשקיעים מכירים אותו מאוד טוב, אבל אני רוצה להנגיש אותו גם לכל האנשים, כי זה תרגיל פיננסי מאוד מאוד פשוט, רק צריך להכיר אותו. חוקי כמובן. ודאי, ונקרא הון סמוי. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שנכס, בהגדרה שלו, כל דבר שיוצר לנו הכנסה. ומתוך העניין הזה אנחנו מבינים שהבית שלנו זה לא נכס, כי הוא לא יוצר לנו הכנסה. יש לנו פוטנציאל, אבל הוא לא יוצר לנו נכס. הרכב שלנו הוא ודאי לא נכס. ואפילו תוכניות החיסכון בלי ריבית הם לא נכסים. שאלת השאלה, איך הופכים אותם לנכסים? והתשובה היא נורא פשוט. אנחנו יכולים להשתמש בכסף הזה כדי לרכוש לנו נכס. כך לדוגמה, אותו זוג, קנו דירה למגורים עם עזרת ההורים בקושי ב1,200,000, אבל מה העניין היא שהיא עלתה ועלתה בערכה והגיעה ל1,500,000 שקל, כמו הרבה דירות בארץ. אז הם הרוויחו 300,000. והמשכנתה קצת נשחקה, ואז הם יכולים לקחת הלוואה, משכנתה על הדירה הזאת, בלי קשר לרכישת הנכס של 750,000 שקלים, אבל כבר הייתה להם כבר משכנתה, הייתה להם משכנתה של 350, כלומר, יכלו לקחת עוד 400 כדי להשלים לחצי משווי הדירה. למעשה זה כסף שלא עובד להם, נמצא להם בדירה שלהם, והם יכלו להשתמש בו. עשינו איתם בדיקה, מצאנו גם קרן השתלמות שיש להם, שהיא לא מנוצלת, ויש תוכנית חיסכון, ואפילו בנק אחר שהציע להם לעבור אליהם, וייתן להם הלוואה בריבית של פריים, בגלל שהם לקוחות חדשים. בוא נעשה רגע עצירה ונחדד את מה שאמרת. אתה אומר שאפשר להשלים בלקיחת משכנתה נוספת על נכס, אם הוא יתייקר, עד כדי 50% משווי הנכס הקיים. בדיוק. אם יש לנו כסף עודף עד שנגיע לתקרה הזאת של 50%, אפשר לקחת אותו מהבנק כמשכנתה. נכון. ואני אומר, לא רק זה, לא רק בבית שלנו, יש לנו הון סמוי בעוד כמה נכסים שיש לנו, כמו פקדונות בבנק, תוכניות חיסכון, קרן השתלמות, תוכנית פנסיה, יש לנו הרבה אפשרויות להון סמוי. אותו זוג הגיע להון סמוי, לקח מתוך חלק מההון הסמוי שלהם, 300,000 שקלים, לקח על הבית החדש משכנתה של 50%, כבר 600,000 שקלים. 3 שנים אחר כך הם מכרו את זה ב-950,000 שקלים, כלומר הם השקיעו למעשה כלום מכיסם, כי הכל בהון סמוי מבנקים. 100% מימון. והרוויחו 350,000 שקלים, שעכשיו הם יכולים לגלגל לנכס הבא. מה שאנחנו לומדים, שלמעשה, אגב, לא המצאנו את הגלגל, משקיעים עושים את זה תמיד, 2 נכסים שלהם עושים להם את השלישי בלי להביא כסף מהבית, ו4, תזכרו שבעולם שלנו, תמיד הכסף נגמר, חוץ מהאנשים שמשקיעים אצלך. הכסף תמיד נגמר, ושנגמר תמיד ניגשים ובאים ואומרים איפה אני יכול למצוא כסף. והמקור למצוא את זה, זה דווקא באותו הון סמוי, כי אם יש לי כמה נכסים וערכם עולה, מתוכם אני יכול להוציא כסף לקניית עוד נכס בלי להביא כסף מהבית. גיל, אחד הדברים שאני שומעת זה איך לעזאזל אני מגיעה להון הסמוי שלי. אני צריכה עזרה יד ביד, כי רוב האנשים לא באמת יודעים איפה לחפש, לא יודעים מה הופרש להם במהלך השנים. זו משימה לא פשוטה לאנשים שלא מעורים כל כך בתחום הזה. אני שמח על השאלה, כי היא מביאה איזשהו חשש בכלל מהשקעות. אנשים שומעים השקעה ודירה, ישר מתחילים כל הפחדים לעלות. רגע, מה יהיה משבר בשוק? מה אם מקרה המחירים ירדו? רגע, זה מושגים של משקיעים. אני אומר שבסופו של דבר אני מלווה משקיעים המון שנים, ואני מגלה שרמת הידע שלהם היא בסך הכל 4 או 5 כללים, זה הכל. בסך הכל 4 או 5 כללים, וזה לא כמו כך מסובך כמו שאנשים חושבים שאפשר. ולמעשה, אם אני שולט ב4 או 5 כללים, וניתן ללמוד את זה,
מלמדים את זה, אני בין השאר מלמד את זה. איך אנחנו יכולים לשלוט ב5 שלבים, אני קורא לזה 20 הצעדים, אבל הבסיס שלהם זה 5 כללים מאוד מאוד פשוטים, שאם אני לומד ושולט אותם, ואגב, יכול להיות שנבואו ללמד כלל נוסף בשידור אחר שלנו, אנחנו רוצים ללמד אנשים שבעצם זה קרוב אליהם, זה לא אותם נכסים בבברלי הילס, שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם, אבל כל אחד חייב, אני אומר את זה שוב, אני אומר את זה כשליחות. כל אדם חייב לחשוב על זה שהוא לא יכול להרשות לעצמו להיות תלוי בתלוש המשכורת. זה היה נכון לפני 20-30 שנה, היום המציאות השתנתה, וזה ממש בהישג ידינו. צריך להתחיל לחשוב איך עושים את זה. ואגב, עוד דבר אחד ככה, לציין, נכס זה לא רק דירה. ואנחנו כל הזמן מקובעים על העניין הזה. יש עשרות סוגים של נכסים. זה יכול להיות בתחום הנדל"ן, כמו חנייה אפילו, מחסן, חנות, משרד, אבל זה גם לא יכול להיות היום, גם בתחומים אחרים יש נכסים דיגיטליים, כך לדוגמה ספר, אני יצאתי עד היום 5 ספרים, הם מכניסים לי הכנסה חודשית, יש עוד נכסים דיגיטליים, קורסים דיגיטליים, זאת אומרת, יש הרבה נכסים היום שלא צריכים הון עצמי בשביל לייצר לעצמו, ואני מכיר הרבה אנשים שיש להם 6-7 מקורות הכנסה שונים, 500 שקל מפה, 1,000 שקל מפה, וזה נותן להם ביטחון כלכלי. מעניין מאוד. אני חושבת שזה נשמע נורא מצחיק קצת, ואולי קצת ניו אייג', אבל אתה נורא צריך להאמין בעצמך ובמסוגלות של עצמך, שאתה יכול לעשות את זה. כי אתה מספר מציאות שהיא כביכול אוטופית, אבל היא נורא פשוטה. כמה את צודקת. וזה פשוט להפסיק לפחד. הדבר המרכזי שעוצר אותנו וגורם לנו לפספס, בכלל לחיות את החיים שלנו בעולם הזה, זה הפחד. גיל אורלי, מנטור להצלחה כלכלית, מפתח סוד הכסף, תודה רבה שבאת אלינו.